אנחנו לפני מערכת בחירות נוספת, אנחנו במין טרפת בחירות, חוסר יציבות, שיש לזה הרבה הסברים, אבל מכון זולת הוציא מסמך מאלף, ואנחנו איתך עורך הדין איתי מק, אתה מהיועצים המשפטיים של זולת, והמסמך שכתבתם, הוא דמוקרטיה לכאורה, מצב המשטר בישראל. אני חושב שאחרי זה כבר לא צריך להגיד כלום, נכון? אני תלוי, זה כותרת שמעלה הרבה אסוציאציות, ואני מניח שלרוב האנשים היום בחמישה ביולי, כאשר מדברים, כאשר אומרים דמוקרטיה לכאורה, אז זה נגזר לפי עמדתם אם בעד ביבי או נגד ביבי. ומה שהדוח בא לעשות זה בעצם להגיד, חבר'ה, יש כאן היסטוריה, יש תהליכים הרבה יותר מורכבים, וביבי לא המציא שום דבר. מה שקורה זה שיש כאן תהליכים מהקמת המדינה, מגמות מסוימות, וכל ראש ממשלה ניצל אותן בהתאם לצרכיו. כן, חשוב לציין, אתה יודע, גם כן לכל אלה שאומרים שהם בעד או נגד ביבי, הסיפור הוא, כמו שאתה אומר, מראשיתה של המדינה, וכשמי שקורא את החקיקה מבין שמה שהוא עשה זה חוקי. זה שזה לא מוסרי, זה לא אתי, זה משהו אחר. אבל מבחינת חוק, הכל כחוק. זאת אומרת, אם הוא פיזר את הכנסת לפני שהוקמה הממשלה, זה חוקי, זה כתוב, כל דבר כתוב. כן, לא, זה לא רק שאלה של החוקים, כי אנחנו רואים לפי התיאור שיש בדוח, שבעצם אני עורך דין לזכויות אדם, אני לא איש אקדמיה. אז למעשה מה שאני עשיתי, אני ירסתי עבודה של אחרים, ולנסות לבוא ולחבר את חלקי הפאזל שהמון חוקרים ואקטיביסטים ואנשים אספו לאורך השנים, ולנסות לחבר את החלקים האלה לפאזל אחד שיוצר רצף של 74 שנים. ולא מדובר רק בחקיקה, מדובר גם בדה-לגיטימציה לקבוצות שונות באוכלוסייה. אצל בן גוריון, כמובן האוכלוסייה הערבית, אבל גם המזרחים ועולים ממדינות שלא היו קרובות לקלחת של האליטה שהייתה קיימת, וגם בהחלטות מנהליות, בהתערבות במינוי שופטים. כל הדברים שהיום אנחנו רואים בכותרות, למעשה אלה דברים שראשי ממשלה בישראל עשו שימוש באותם הכלים בשביל לחזק את השליטה שלהם, וכל אחד לקח את זה לקצה אחר. ונתניהו באמת לקח את זה לקצה שאם אנחנו עושים השוואה היסטורית, מזכיר את הקצה ששם היה המשטר של דוד בן גוריון. וזה חשוב מה שאתה אומר, כי צריך להבין שזה משהו בתשתית שלנו, בתשתית הדמוקרטית. אנחנו לקחנו, אני כן לרגע נאחז בחקיקה, החקיקה שלקחנו הייתה חקיקה מנדטורית ברובה, וגם כל הסיפור הזה, אנשים לא ערים לזה, למשל, שישראל נמצאת במצב חירום מאז הקמתה. זה לא נראה לאנשים מוזר, והם לא מבינים שעל בסיס ההכרזה הזאת או החקיקה הזאת של חקיקת חירום, זה מה שקורה. יש חקיקת קורונה, מחר תהיה חקיקת, אני לא רוצה לתת אפילו רעיונות מה אפשר לעשות בחקיקה הזאת. כן, ובהקשר הזה אני יכול להוסיף שבגלל העיסוק שלי בנושא של היצוא הביטחוני של ישראל והקשרים שלה עם מדינות לא דמוקרטיות, אז למעשה כשניגשתי לכתיבת הדוח, הכנתי את זה כמו שהכנתי עתירה לעצור את הנשק לסרי לנקה או לרוסיה או לבנגלדש או מדינה אחרת, ובכל העתירות האלה אני תמיד עושה סקירה היסטורית מה בעצם קרה שם, וגם במדינות נוספות, באוגנדה, בבנגלדש,
מדינות שהיה שלטון קולוניאליסטי, כמו שפה היה את השלטון הבריטי. אחר כך היה מאוד מאוד נוח למשטר שהוקם לאחר העצמאות, עדיין לא לבטל את כל הכללים של המשטר הקולוניאליסטי, או להשאיר אותם על אש קטנה לאורך עשרות שנים, ולהגביר אותה בשעות הצורך הפוליטי, או אפילו להחמיר אותה. אבל אנחנו רואים תופעה שהיא עולמית, זאת אומרת, זה לא רק בהקשר הישראלי, הדבר הזה קורה בעוד מדינות שיש שם קשיים ביציבות הדמוקרטית. אני רוצה גם להגיד שהמסקנה שאנחנו הגענו לה במכון זולת, היא שהמשטר בישראל הוא משטר היברידי, זאת אומרת שהוא כולל רכיבים סמכותניים ודמוקרטיים. אם בעבר המחשבה הייתה שיש לך משטר דמוקרטי לחלוטין, או משטר סמכותני לחלוטין, אנחנו מדברים היום בהמון תחומים, על ההיבט של הספקטרום, שעכשיו יש מעין ציר, וישראל כוללת בתוכה רכיבים מכל הסוגים, וגם לכן קשה לבוא ולתאג אותה. כאשר מישהו אומר ישראל היא דיקטטורה מוחלטת, אז יש לממשלות ישראל, למשרד החוץ, מה להגיד לגבי זה. וכאשר מישהו אומר שישראל היא דמוקרטיה יחידה במזרח התיכון, אז גם לגבי זה יש מה להגיד. והדבר הזה נובע מכך שבאמת אנחנו משטר היברידי שכולל את כל הרכיבים האלה. וכל ראש ממשלה משך בהתאם לצרכיו, או לקצה הסמכותני או לקצה הדמוקרטי. ולמרבה הצער... בוא תנסה להגדיר את מה שאתה אומר, כדי שהנושא הזה יהיה מובן. מה אתה מתכוון כשאתה אומר סמכותני, ומה אתה אומר, למה אתה מתכוון כשאתה אומר דמוקרטי, כי הכל נמצא בעצם תחת כסות דמוקרטית. אני אגיד את זה באופן שיהיה הכי פשוט, זה ההבדל בין דמוקרטי לסמכותני, זה ההבדל בין שלטון יחיד לשלטון העם, בין שלטון החוק לבין שרירותיות של השליט, בין הגנה על זכויות אדם ומיעוטים לבין שלטון שמרוכז סביב אליטה מסוימת. והשאלה איך עכשיו פורטים את הסיסמאות האלה שאמרתי למציאות מסוימת, מה הפרקטיקה, אז כמו שאתה אמרת, הדברים האלה נעשים באמצעות חקיקה, באמצעות החלטות מנהליות, באמצעות הפרד ומשול שהשלטון עושה לפעמים, באמצעות החלשה של שומרי הסף במדינה, למשל פוליטיזציה של מערכת המשפט, של הפקידות, ובמקביל גם רדיפה שלהם. ואנחנו רואים את הנטייה למקום הסמכותני, כשבוחנים ציר של 74 שנים במדינת ישראל, רואים שהנטייה לכיוון הסמכותני הייתה באמת גבוהה יותר בשנים של בן גוריון ומפאי, והשנים, 20 השנים האחרונות, כשאנחנו כמעט במצב של מפלגת שלטון אחת, הליכוד, ואנחנו רואים שגם הליכוד בחר לעשות שימוש בכלים דומים לכלים של מפאי. עכשיו זה נשמע יכול להיות אבסורדי, כי מה עכשיו הליכוד מאמץ את מורשת מפאי? הרי הליכוד בבסיסו יוצא נגד מפאי, ומה שמפאי ייצג, אבל לא, כאשר בוחנים מבחינה אמפירית איזה חוקים קודמו, את ההתערבות במערכת המשפט, את ההתערבות בעיתונות העצמאית והניסיון להפוך אותה לעיתונות מטעם, אנחנו כן רואים שיש חפיפה. והדברים האלה הם דברים שהם חשובים, וחשוב שהציבור יהיה מודע להם. כי הייתה איזה מין תחושה, טוב, היינו בבלפור, יצאנו מבלפור, הדברים נפטרו. לא, יש כאן בעיות יסוד במדינה שאנחנו חייבים להתמודד איתם, וכל עוד שהם לא יטופלו, כל עוד שהבסיס החוקי והחוקתי במדינת ישראל לא יתוקן ולא יוצב, תמיד יהיה ראש ממשלה שאוכל לבוא ולנצל את הדברים האלה לרעה.
כעת אתה אומר ראש הממשלה, זה בעצם אנחנו מדברים על ממשלה, כי ממשלה היא נמצאת באיזה רוב, ואנחנו רואים שהרוב הוא בעצם בדיחה, כי אנחנו מדברים על רוב שהוא כמעט חצי. זאת אומרת, והרבה חקיקה עוברת באמת או על חודו של קול, שזה לא נקרא הסכמה, אלא זה הכרעה. אז הסמכותניות נולדת מתוך חקיקה שהיא מאפשרת את זה. זאת אומרת שברגע שאני יכול לקבל חוק, למשל סגרו את רשות השידור, דבר שנוגע לי, 45 בעד, 11 נגד ואחד נמנע. זה אפילו לא 60. זאת אומרת, זה דבר שמתקבל באיזה רוב שאתה יכול לומר, זה מוליד בעצם דמיון לדיקטטורה. בעצם הקבוצה השלטת ברוב דחוק כופה על החצי השני. בעצם זה חצי אחד כופה על החצי השני את דעתו. עכשיו כאן יש היררכיה גם בין סוגי החוקים השונים שהיא מקובלת במדינות דמוקרטיות, הבחנה בין חוקים רגילים לחוקי יסוד, ואחת הבעיות הקשות בישראל, שמאחר שאין לנו חוקה, ואנחנו בנויים על מין טלאי על טלאי של חוקי יסוד, אין גם הגדרה כיצד אפשר לחוקק חוקי יסוד, איך אפשר לשנות אותם, ואנחנו רואים בעיקר ב-20 השנים האחרונות, יש עלייה בתיקונים של חוקי היסוד, דבר שמוזיל את המעמד שלהם, גם מבחינה חוקית, אבל גם מבחינה ציבורית, כי לחוקי היסוד יש ערך חינוכי כלפי הציבור, ואם אפשר לבוא ולשנות אותם על פי הצורך, אז כנראה שהם לא כאלה חשובים, וכמובן הבעיה אחת המרכזיות בהסדר החוקי בישראל, שאין לנו עדיין חוק יסוד שוויון. זאת אומרת שזכות לשוויון, היא לא מעוגנת בחקיקה. בג"ץ פירש אותה מתוך חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, מתוך הזכות לכבוד האדם, אבל הפרשנות הזו היא מוגבלת ולא יציבה, ותלויה גם לרכב מסוים של שופטים, אבל מדינת ישראל, המדינה היחידה שמגדירה את עצמה כדמוקרטית, ואין בה עיגון לזכות לשוויון, והזכות לשוויון היא הבסיס לכל היתר הזכויות שלנו, כי אם אין שוויון בהגנה על הזכויות ללא הבחנה בין דת, גזע, מין, עדה, מוצא לאומי, מין, מגדר ועוד, בעצם אין משמעות לדמוקרטיה. אם אין זכות לשוויון שהיא מוגנת בחוק יסוד, המשמעות היא שהממשלה יכולה לבוא ולחלק את המשאבים ולעשות את ההפרד ומשול בתוך אוכלוסייה על פי הצרכים שלה. וכמו שאתה אמרת, עורך הדין איתן מק, איתי מק, שבעצם אין ערך, אז תחוקק, יהיה חוק שוויון, והשלמנו את החוקה, אבל אתה יכול לשנות אותה ב-61, שלום, זהו, גייסנו את מי שצריך, שוב, זה חצי-חצי, זה לקחת חוקים שהם, אתה החלטת שהם עקרוניים, אבל בעצם הם לא עקרוניים, וזה שורש הבעיה, ואני חושב שזה אחד הדברים שצריך לשנות פה, צריך לשנות, ואני יודע שאומרים לי תמיד שמקובל במקומות אחרים, המקובל הוא כבר לא נכון. לא נכון להגיד שאם זה 61 על 59, אז ההחלטה התקבלה. זה חצי-חצי. צריך לזכור, אנחנו צריכים להיות מוסריים ואתיים, שזה, אני מכניס פה עוד איזה משהו לתוך ארגז הכלים. העניין זה שהציבור צריך להיות מודע לדברים ולבעיות, להבין שלא מדובר רק בקוריוז, אלא הדברים האלה משפיעים על החיים של כולם. והציבור גם צריך להבין, אני מדבר בהקשר של הרוב היהודי, אני חושב שהרבה ברוב היהודי מוכנים להשלים את זה, קוראים טוב, זה עוזר לנו לשלוט באוכלוסייה הלא יהודית. ובפלסטינים, ולכן מוכנים להשלים עם תקנות ההגנה ועם מצב החירום, ועוד שכל זכות אדם שמוכרת בישראל יש לה חריגים, ובגלל שחלק גדול מהציבור היהודי בישראל, למרבה הצער לדעתי, מוכן להשלים עם הדברים ככל שהם נוגעים למיעוט הערבי,
ולא נוגע אליהם, אבל מה שאני חושב שהדוח מראה היטב, שלמעשה לא מדובר רק בניסיון של הממשלות, של ראשי ממשלה לשלוט באוכלוסייה הערבית, אלא גם לשלוט באוכלוסייה היהודית. ולכן אני מקווה שהדוח יוכל, לפחות את מי שקורא אותו, לשכנע שאנחנו חייבים לעשות כאן תיקונים רוחביים, ושהתיקונים האלה הם חשובים לכולנו. זה לא רק בעיה, המצב הזה הוא לא רק בעיה של אוכלוסייה כזו במדינה, זה בעיה של כולנו. ושכל האנשים שיצאו להפגנה בבלפור, שבאמת היו שם אנשים מכל הקשת, לדעתי, מכל הקשת הפוליטית, מכל העדות, הקבוצות, הדתות, לא רק בבלפור, בכל הצמתים ברחבי המדינה, שיבינו שהמשימה לא נגמרה, וצריך לבוא ולשנות את הכללים, שהכללים יהיו יותר חזקים, בשביל שאף אחד לא אוכל לבוא ולנצל אותם לרעה, נגדנו. השאלה אם, בואו נסכם את הנקודה עד כה, אתה אומר שבעצם מה שאנחנו חווים היום, חוו גם אבותינו והסבים והסבתות מאז קום המדינה, וזה בעצם דבר לא השתנה, אחד השתמש יותר בזה, אחד השתמש יותר בזה, הרוב היו גברים גם כן, זה לא, בקושי היו נשים ראשות ממשלה, שאולי גם זה צריך לחשוב מה עושים עם זה. השאלה, מה עושים? כי הבעיה היא בעצם, אם אתה שואל אותי, פשוטה. להתחיל להכביד את היכולת לשנות חוקי יסוד. נתחיל מזה. אין לשנות ב-61. זה צריך להיות בהסכמה גורפת, ואני בעד הסכמה מקיר אל קיר. זאת אומרת, אני חושב שאם רוצים דמוקרטיה שמושתתת על הסכמות, חוקי יסוד צריכים להיות מוסכמים על כולם. זאת אומרת, בלי יוצא מן הכלל. ואלה שינויים פרדיגמטיים בחשיבה, ועוד דבר שמציק לי, שאין קוד אתי. לכנסת, לחברי הכנסת, אין קוד אתי. לשרי הממשלה, לראש הממשלה, אין קוד אתי. יש תקנות ועדת אשר. אופס, זה לא קוד אתי. זה לא קוד אתי שמתעדכן ובודק את הדברים, ואנחנו רואים. אם ממשלה משחירה הסכמים, משחירה דיונים, ולא מוכנה לפרסם אותם, אנחנו לא חיים במשטר דמוקרטי. כן, אז מה שאנחנו מציעים זה מכמה זוויות. צריך לבוא ולדעתנו ולבטל שורה של חוקים שנועדו פשוט לעשות דה-לגיטימציה לקבוצות באוכלוסייה, וחוקקו ב-20 השנים האחרונות, חוקים שנועדו לצמצם את ההשתתפות של האוכלוסייה הערבית בבחירות, ולגרום להם תחושה שהם לא שייכים, חוקים שנועדו לעשות דה-לגיטימציה לשמאל. זה דבר אחד. דבר שני, צריך באמת לבוא ולחזק את מה שהמילה המגונה היא ממלכתיות, לבוא ולחזק את העצמאות של בתי המשפט והפקידות, העצמאות ונפרדות שלהם מההתערבות הפוליטית, ואנחנו מציעים הצעות חוק איך לבוא ולעשות את זה. אנחנו מציעים גם להקים נציבות של זכויות אדם, שהציבור יוכל לפנות אליה, והדבר הזה יוכל לאזן מצב שבו אי אפשר רק לשים את כל הביצים בסל של בתי המשפט. למשל, אנחנו רואים מה קורה עכשיו בארצות הברית. בארצות הברית יש הבנה שברכב הנוכחי של בית המשפט העליון אי אפשר לשים את כל הביצים בצל, וצריך לחשוב על עוד מנגנונים שיגנו על זכויות אדם, כי גם אי אפשר להשלים עם מצב שבו בית המשפט לא מעוניין יותר להגן על זכויות אדם. לכן אנחנו מציעים גם להקים נציבות ולחזק גם את הסמכות של מבקר המדינה לבוא ולעסוק בזכויות אדם. אבל בסוף כל החוקים האלה, כל חוק אפשר לכתוב לשנות, בסוף השאלה היא גם מה התרבות, כי כל חוק אפשר גם לבוא ולעקוף, לא משנה כמה ננסה לנסח אותו באופן הרמטי, ובשביל שהתרבות הפוליטית פה תשתנה, צריך גם שהציבור יהיה לו מודעות ושיהיה אכפת לו. פוליטיקאים עושים מה שהמצביעים שלהם רוצים בדרך כלל.
ואם הציבור לא מודע לדברים ולא מתעניין, סביר להניח שגם אם החוקים ישתנו, המציאות לא תשתנה, ולכן גם יש כאן אלמנט מאוד חשוב של חינוך. לא מספיק רק כל ההשקעה בחינוך ביהדות שקורית במערכת החינוך בישראל. החינוך לדמוקרטיה ולערכים דמוקרטיים, זה דבר חשוב ביותר, וזה בעצם מה שהבטיח את היישום של החוקים שאנחנו רוצים לחוקק. תראה, אנחנו מקדשים מילה שהיא פחות חשובה. המילה דמוקרטיה היא פחות חשובה. המוסר, וסליחה שאני חוזר על זה, כי אני גם נאחז במה שכתב חברה הגונה, פרופסור אבישי מרגלית, חברה חייבת להיות הגונה, זאת אומרת חברה שמוסדותיה הגונים כלפי, אני בעצם אומר את מה שאתה אומר, אבל אני לא קורא לזה דמוקרטיה, אלא קוד אתי, קוד מוסרי, זאת אומרת זה משהו שאנחנו צריכים להיות מחויבים לו, זאת אומרת עד שנבחרי הציבור לא יהיו מחויבים ולא יבינו ש-it's not done, לא עושים, נניח ראש ממשלה שנאשם בפלילים, לא יכול להיות בתפקידו, כי it's not done, לא מעניין אותי שום חוק, זה פשוט לא מוסרי, זה לא אתי, זה לא סביר, זה לא שכל ישר, ויש הרבה דברים של שכל ישר, נבחרת במסגרת מפלגה מסוימת, היא לא מוצאת ביניכן ביניך, בבקשה, הדלת פתוחה לצאת מהכנסת, אתה נבחרת בבחירות של מפלגות, לא בחירות אישיות, אז השאלה באמת, למה לא לשים את המוסר בלי להתבייש? זה שם המשחק, המוסר, הוא חזק יותר, הוא גם יסלול לנו את הדרך לדמוקרטיה. כן, אז אני מסכים איתך שהמוסר הוא דבר מאוד מאוד חשוב, אבל אנחנו כן צריכים כחברה, בעיקר בחברה שהיא שסועה ומורכבת בהמון מאוד חלקים וקבוצות, כן צריך שתהיה איזושהי מסגרת. אני לא אמרתי לנתק. כן. אני אומר רק לקחת את הכל, להגיד שדמוקרטיה חזקה בונים עם ערכי מוסר. החוק לא נותן מענה, החוק, כמו שאתה אומר, משתנה, הוא יום פה, יום פה. נכון, אז זה באמת שאלה מאוד מורכבת, איך אתה הופך את החברה ואת הפוליטיקאים שלנו ליותר מוסריים. אין לי תשובה. אבל יכול להיות שדרך יצירת יותר עניין לציבור בתהליכים האלה שקורים ובחקיקה, אז נוכל לקיים את הדיונים המוסריים האלה. היום התחושה שלי שהתקשורת בעיקר מחפשת איפה מישהו אמר בכנסת משהו מצחיק, או איפה שיש איזה סקנדל, איזשהו סיפור. יש פחות עיסוק בתהליך הסיזיפי של החקיקה, של תהליכים סיזיפיים. אנחנו קוראים כותרת בעיתון, החוק עבר, אבל החוקים האלה לא עוברים מחר בבוקר, זה תהליך מאוד ארוך, אבל רוב הזמן אין עניין תקשורתי, הציבור לא מודע ועוסק, ובסוף הציבור משלם על הדברים האלה. לפעמים זה אפילו יותר גרוע, כי יש לוביסטים של בעלי עניין שדוחפים את החוקים, ואנחנו בסוף משלמים, קח את חוק המטרו, שעכשיו רוצים להטיל מיסים מפה עד הירח כדי לממן פרויקט שהמדינה הייתה צריכה לממן אותו, והציבור לא מודע לזה בכלל. כן, אז לכן אין לי תשובה איך לעשות את זה, אבל ככל שהציבור יהיה יותר מעורב, ויש מדינות שבהן הציבור הרבה יותר מעורב, בתהליכי חקיקה ובכנסת, שהציבור בא בדרישות לפוליטיקאים, בארצות הברית לכל חבר קונגרס יש איזה קו חירום וצוות שרק עונה לפניות הציבור, כמה שהציבור יהיה יותר בתוך התמונה, נוכל לבוא ולנסות לעצב איזה שהם קווים מוסריים מוסכמים כלליים, אבל גם כאן צריך לזכור שעדיין אחד התנאים של הדמוקרטיה זה הגנה על המיעוטים, זאת אומרת שיכול להיות הרוב יחליט שמבחינה מוסרית הוא מאמין בדבר אחד, אבל התפקיד של המשטר הדמוקרטי זה להגן על המיעוטים גם כאשר זה לא מתאים לתפיסות ערכיות והאינטרסים של הרוב, אז לכן אני אומר גם בקשר המוסרי צריך להיזהר כאן.
לא, אלא אם כן אנשים מבינים שמבחינה מוסרית אתה צריך להגן על המיעוט, כי מחר אתה תהיה מיעוט, אתה כבר היית מיעוט, זאת אומרת שהשקילה צריכה להיות שקילה של הגינות ולחשוב, היום אני הרוב, מחר אני אהיה המיעוט. ואני, היו לי על זה הרבה שיחות עם חברי כנסת שהיו בקואליציה, היו מאוד ככה מלאים מעצמם, אמרתי, תעשו את החקיקה הזאת ותחשבו שאתם עכשיו במיעוט. אז אני גם משתמש בטיעון הזה לא מעט, ובינתיים לא הרגשתי שהוא משכנע, אבל אתה צודק. תשמע, זה לאט לאט, אני חושב שדבר ראשון, מה שעשית זה עבודה נפלאה, כי, והיא מאוד חשובה. מאוד חשובה, כי ברגע שלוקחים את זה, כמו שאתה אמרת, בגלל שאתה בא מתחום זכויות אזרח וזכויות אדם, אז אתה מביא גם את הסיפור ההיסטורי, והסיפור ההיסטורי מאוד חשוב פה כדי להבין את זה, ואנחנו צריכים לקרוא את הדוח הזה, ואתה יודע, לעורר את השאלות, מה שאני העליתי בפניך אלה שאלות, שגם אני מעלה לעצמי, ותמיד אומר איך יוצאים מזה, איך פותרים את זה, ואיך מונעים חקיקות שנעשות במיעוט משתתפים, שזה אפילו בדירקטוריון של החברה הכי קטנה שיש מונפקת בבורסה, זה לא יעלה על הדעת. אין כזה דבר שעושים הצבעות שאין לפחות 70-80% נוכחים. בכנסת יכולים לשבת, לדון בתקציב המדינה על 500 מיליארד שקל, כשאין אף אחד במליאה, חוץ מהנועם. נכון. שזה עצוב. אז מה ש... זה דוח שהכנתם אותו, ככה זה לקח הרבה זמן, כי זה חתיכת עבודה. כן, לקח זמן, אבל גם בגלל שלקח זמן להבין מה בעצם רוצים, כי מאוד קל גם להישאב... לדבר אחד או לאישיות אחת. גם, קודם כל זה לא רק אני כתבתי, אבל יש צוות היגוי ועוד אנשים, ואנשים שנתנו ייעוץ ועצות טובות, אבל בדרך כלל חוקרים נושא אחד. כן, בוא נזכיר אותם, אנחנו מדברים על פרופסור דניאל ברטל, אנחנו מדברים על פרופסור אייל גרוס, פרופסור נעמי חזן, דוקטור מר קרקבי סבח ופרופסור אורית קידר, שכל אחד בא מתחום אחר, זאת אומרת חלק ממדע המדינה, משפטים, וזה יפה שבאמת מהרבה דיציפלינות. וגם אורן מימון שכתבה ועזרה בהיבט של הרדיפה והדיכוי כלפי יוצאי עדות המזרח. אבל באמת העניין הוא שכל אלה, בן אדם חוקר את מה שהוא חוקר, אבל גם אנשים זוכרים את מי שפגע בהם או עסקו בו, ולקח זמן לבוא ולהבין, רגע, אנחנו צריכים לעשות זום אאוט, ועכשיו לבוא ולהסתכל על הדברים בגדול יותר, גם אנחנו בעצמנו אזרחים בישראל, אז לבוא וגם לצאת מהמקום האישי, של עכשיו על הכעסים והתסכולים, על המצב הפוליטי והדברים שקורים כאן ועכשיו. אז אני חושב שזה בעיקר מה שלקח זמן, כי את העבודה והמחקרים עצמם, זה אחרים עשו. אני רק תפרתי ביחד את הצמיחה מהטלאים שאחרים הכינו, אבל לבוא ולחשוב איך לתפור, זה באמת לקח קצת זמן להבין מה אנחנו רוצים, ואני מקווה שאנשים יקראו ויבואו ויתפרו את הסמיכת טלאים שלהם, וינסו עכשיו לבוא ולחשוב בכלל שהם רוצים שלהם איזושהי סמיכה. לבוא ולהשקיע בזה מחשבה ולא לראות, יש איזה מעין כוח טבע שקובע שהמצב במדינה צריך להיות מחורבן, או שהמצב צריך להיות טוב. לא, זה תלוי בבני אדם, בפוליטיקאים, באנשים, בציבור, בתקשורת. יש כאן הרבה מאוד שחקנים שיש להם אחריות למצב הזה. כן. אף אחד לא עשיר אחריות מעצמו. זה בדיוק העניין. אתה יודע, נחמיה תמרי, אלוף נחמיה תמרי, עליו השלום, היה אומר, השם הוא שם. זאת אומרת, אתה מצביע על השם, אצבע אחד לאלוהים, כוח עליון, ושלוש אצבעות תבדוק את עצמך.
וזה בעצם מה שאתה אומר, בואו נבדוק את עצמנו, והעניין הזה של הזום אאוט הוא מאוד חשוב, זאת אומרת, ולכן הדוח הזה הוא באמת דבר חשוב, כי הוא בסיס כרגע לדיון עמוק, לא שטחי, ובריבוי משתתפים, ובאמת צריכים פה אזרחים וארגונים אזרחיים, כי הארגונים האזרחיים כן משפיעים, זאת אומרת, יש להם השפעה, הם כן מצליחים להעביר הצעות חוק, גם זולת מצליח, גם אתם מציעים, גם פה יהיו הצעות חוק שתציעו לשינויים כאלה ואחרים, אבל מה שאני חושב יותר חשוב מהכל, זה עצם הוצאת המסמך הזה לאור, בואו נדבר עליו. ולכן חשוב לעשות עליו שיח, לעשות עליו כינוסים, ולדון, ולהתווכח, ולהגיע להסכמות. כי אחד הדברים הכי בולטים, גם ממה שאתה אמרת, זה שאנחנו לא מצליחים להגיע להסכמות. מקום המדינה עד היום אין הסכמות, אז לכן אחד קפה את זה, האחר קפה את זה, כל הזמן אנחנו נמצאים במין כפייה, ואז בעצם אנחנו חשים את מה שאתה אומר, סמכותניות ולא דמוקרטיה, לא מרגישים את החירות. האם זה סיכום נכון למה שאתה אומר? כן, מצוין, תודה. אז מה אני אגיד, יישר כוח, זה לא פשוט לעשות כזה מסמך, מי שכותב יודע שזה לבוא עם המון המון המון, זה פאזל של עשרות אלפי חלקים, והצלחת לעשות את זה באמת בצורה נפלאה, ואני מקווה, עורך הדין איתי מק, שהדוח הזה יהיה מקור לדיון, דיון ציבורי, וזאת הסיבה שאנחנו עושים גם את השיחה, אז בהצלחה. תודה. יופי.